שלום לכולם. אם פדיון נפש היא פעולה קבלית שרציתם ללמוד או להבין, תמשיכו להקשיב. פדיון נפש היא בעצם טקס קבלי שהקבליסט, המקובל הרב או התלמיד החכם עורכים עבור המטופל החולה כדי למתק מעליו את הדין. אם למשל חולה נכנס לניתוח כרגע והוא צריך חכמי שמיים, יש בפעולה הזאת כדי למתק מעליו את הדין, ובעזרת השם יעשה והצליח. אז כל בן ובת ישראל שנמצאים בצרה ורוצים למתק מעליהם את הדין, מוזמנים לפנות אליי 053-525-9373. אפשר בוואטסאפ אם יש לכם שאלות. מוזמנים וברוכים תהיו. ולמטפלים שמעוניינים ללמוד את התהליך, באיזה שמות קודש להשתמש, איך לסדר את המטבעות, איך לחבר את המטבעות, איך לכוון את השמות קודש, מוזמנים לפנות אליי. לי קוראים ערן נועם כץ, כבר למעלה מ-20 שנה לומד ומלמד את סתרי הקבלה. ברוכים תהיו, תודה רבה על ההקשבה, שלום שלום.